אז האורחת שלנו היום זאת מרצדס EQA, הגרסה 100% חשמלית של ה-GLA, רכב הפנאי הקומפקטי ביותר בהיצע הדגמים של מרצדס בישראל. עכשיו אם נסתכל רגע על ה-EQA באירופה, המחיר של הדגם הזה הרבה יותר גבוה מגרסת הבנזין. בארץ, באופן מפתיע, המחיר של הדגם הזה גבוה רק ב-6,000 שקל מגרסת הבנזין הבסיסית. אם תוסיפו לזה שיש לנו פה אגרת רישוי של 530 שקל במקום 3,300 וכמה שקלים, אז אנחנו מצמצמים פה את הפער לקצת יותר מ-3,000 שקלים, וזה עוד לפני שהתחשבנו ברמת האבזור העשירה יותר שמגיעה בדגם הזה. אז האם מסתתרת לנו כאן איזו עסקה אטרקטיבית? ככל הנראה כן. כל המשלוח הראשון שמנה 100 מכוניות כבר נמכר, ואם תרצו עכשיו EQA חשמלית, תצטרכו להמתין כמה חודשים להספקה. זה בסדר. טסלה כבר הרגילו אותנו להמתין כמה חודשים, אז אין סיבה שלא תחכו גם לדגם שיש עליו לוגו של מרצדס נחשק. עכשיו אתם מכירים את נס פח השמן של חג החנוכה? אז אמנם עכשיו לא חג חנוכה ואין לי פה נס של פח שמן, אבל יש לי פה איזה סוג של נס פח החשמל. אתמול שבאתי למרצדס לאסוף את הרכב למבחן, אז אמרו לי שהטעינו את הסוללה שלו ל-100%, מה שעל פניו היה אמור לספק לי איזה טווח נסיעה של בערך 414 קילומטר לפי נתוני היצרן. כשנכנסתי לרכב והסתכלתי ברנג' בלוח השעונים, גיליתי שיש לי רק 296 קילומטר. מה שאומר שמי שנסע לפניי, כנראה נסע בצורה הכי לא חסכונית שניתן, והרס את טווח הנסיעה האופציונלי שיכול להיות מרשים. אז בואו תראו מה קרה מאז. דבר ראשון, אני נמצא כאן במרינה באשקלון, מקום חביב למדי, במיוחד עכשיו בשעות הבוקר שאין כאן עדיין אנשים. ובואו נראה רגע. תראו את הפלא. אחרי 157 קילומטר שביצעתי עם הרכב עד כה, בערך 50 קילומטר מתוכם היו עם 5 נוסעים ברכב, מסתבר שבטווח הנסיעה שלי נשארתי עם 206 קילומטר. מה שאומר שלפי הנסיעה שלי, אני איפשהו בקצב של יותר מ-360 קילומטר טווח נסיעה אמיתי במציאות. חברים, כמו במכוניות בנזין ודיזל, כדי להגיע לצריכת דלק / חשמל טובה ולהתקרב לנתוני היצרן, אתם צריכים לנהוג בצורה חסכונית ובצורה מחושבת. מי שינהג בצורה ברוטלית וספורטיבית, יהיה עם נתונים, ישיג נתונים שהם רחוקים משמעותית מנתוני היצרן. מי שינהג בצורה חכמה, בהחלט יגיע לטווח מרשים. בכל הנוגע לעיצוב החיצוני של הרכב, מדובר באותו עיצוב מוכר של הדור הנוכחי של ה-GLA, כאשר את עיקר השינויים אתם תמצאו באימוץ שפת העיצוב של הדגמים החשמליים של מרצדס, כמו שהם קוראים לה EQ. את עיקר השינויים אנחנו נפגוש בחזית ומאחור, כאשר בחזית יש לנו גריל בעיצוב שונה, עם מראה אטום בצבע שחור מבריק, יחידות תאורה היקפיות מסוג LED, כולל המאותתים, חיישני חנייה היקפיים שמלווים אותנו ברכב. באופן כללי מדובר גם, למרות שמדובר בג'יפון הקומפקטי בהיצע הדגמים של מרצדס, ללא ספק מדובר כאן בג'יפון משפחתי, עם אורך של 4.46 מטר, רוחב של 1.83 מטר, מדובר ברכב בהחלט מרווח. הגובה, נתון שמאוד חשוב לרוכשים של ג'יפונים, הוא לא פחות מ-1.63 מטר, מה שאומר שיש לנו פה לא בכאילו ג'יפון, אלא ג'יפון אמיתי. הדגם משווק בארץ ב3 רמות גימור לבחירה, כאן זאת רמת הגימור האמצעית, מה שקוראים לה electric art. מבחוץ ההבדלים זה בגרסת הבסיס תקבלו חישוקי גלגלים קלים 18 אינץ', בגרסה האמצעית כמו כאן 19 אינץ', ובגרסת ה-AMG שכוללת חבילת ייצור חיצונית ופנימית ספורטיבית תקבלו חישוקי גלגלים 20 אינץ'. מעבר לכך אנחנו נמצא כל מיני כיתובים EQA שאומרים לכם אני רכב חשמלי. כמובן רכב המבחן כאן קיבל את כל המדבקות של ה-100% אלקטריק שגורמות לו להיראות קצת, או יותר נכון, הוא הופך להיות יותר יוצר עניין על הכביש. הדגם מאובזר כבר מרמת הגימור הבסיסית עם חבילת אבזור עשירה למדי. תקבלו בכל הדגמים קיפול מרות חשמלי, כניסה והנאה בלי מפתח, שמשות אחוריות מושחרות, מסילות גג, גג זכוכית פנורמי עם פתיחה חשמלית ווילון חשמלי. במקום פתח תדלוק יש לנו פה פתח של טעינה, הדגם תומך גם בטעינה מהירה, זמן טעינה רגיל דרך עמדת טעינה ביתית אורך עד 7 שעות, ויש לכם אופציה לטעינה בעמדת טעינה מהירה של מ-10 עד 80% מהסוללה בחצי שעה בלבד.
גם שמגיעים לחלק האחורי של המכונית, אנחנו פוגשים פה עיצוב שונה מול גרסת הבנזין. דבר ראשון, תאורת הלד המעניינת הזאת, כמו שקוראים לזה cost to cost, מקצה לקצה. התוספת הזאת של הכרום שתת לנו קצת מראה אלגנטי יותר. מצלמת הרוורס היא משולבת בתוך הלוגו של מרצדס וחושפת לנו, ברגע שאנחנו פותחים דלת תא מטען חשמלית, אז נחשף לנו תא מטען בנפח 340 ליטר. אולי היינו מצפים פה למשהו קצת יותר גדול, זה לא נחשב תא מטען מרווח למדי. אין לנו גם גלגל רזרבי. במקום זה יש לנו פה תא אחסון קטן לכבל של הטעינה ולערכה לניפוח אוויר בצמיגים. באופן כללי הרכב הזה, לפחות לטעמי האישי, נראה אפילו יותר טוב מגרסת הבנזין, הוא בהחלט עושה חשק. אז פעם מרמת הגימור הבסיסית, האלקטריק, תקבלו מושבים עם ריפוד אור משולב בד. ריפוד האור אגב הוא מלאכותי. המושבים עצמם הם מתכווננים חשמלית וכוללים זיכרונות גם לנהג וגם לנוסע שלצידו, והם אפילו די נוחים ועם תמיכה אפילו ספורטיבית מסוימת. עיצוב הדשבורד הוא כמעט זהה לגרסת הבנזין עם כמה שינויים קלים, כאשר המרכזי ביניהם כולל את פתחי המיזוג בצורת טורבינה המוכרים של מרצדס, שקיבלו כאן ציפוי בצבע ברונזה שנראה פשוט מצוין. בנוסף אנחנו נמצא כאן לוח שעונים דיגיטלי 10.25 אינץ' שניתן גם להתאמה אישית. יש לנו משטחי מגע על ההגה הספורטיבי, ואם אנחנו עכשיו נלך פה נגיד להגדרות ונלך לסגנונות וצוגה, סגנון וצוגה, אנחנו נוכל לבחור איזה מראה אנחנו מעדיפים בלוח שעונים. זה קצת יותר ספורטיבי, וננסה עוד איזה משהו אחד. חבל שזה רק מחזיר אותנו רוורס ולא נותן לנו לשחק עם זה באופן מיידי. זה לא הכי ידידותי, אבל בסופו של דבר גם רוב האנשים לא כל היום משחקים עם הדברים האלה. מולטימדיה מקורית עם מסך מגע 10.25 אינץ', גם החל מרמת הגימור הבסיסית תקבלו אותה, גם שליטה של צג מגע וגם דרך ההגה וגם דרך ממשק שליטה שנמצא לנו כאן. מה שהשינוי שמצאנו כאן מול גרסאות הבנזין זה שיש לנו פה את האופציה של ה-EQ של החשמל, מה שמאפשר לנו דוגמה חיפוש עמדות טעינה, ואופ, אנחנו רואים איפה יש לנו באזור שלנו עמדות טעינה, שזה בהחלט חביב. בקרת הקלינט דיגיטלית תקבלו החל מרמת הגימור הבסיסית, אבל אם תרצו כפולת אזורים זה רק מרמת הגימור השנייה, וזה קצת מרגיז שזה לא מגיע כבר בבסיס. גם משטח טעינה אלחוטי לנייד החל מרמת הגימור השנייה, ומתחת למשענת היד יש לנו שתי יציאות של USB Type-C לטעינה של הטלפונים. תאורת אווירה ב-64 גוונים תקבלו כבר מרמת הגימור הבסיסית, ובאופן כללי אנחנו חושבים שיש לנו פה את אחד מתאי הנוסעים הכי יפים שיש היום במכוניות חשמליות בארץ. אז כשמתיישבים מאחור עם סיס גלגלים של 273 סנטימטרים, המרווח פה פשוט מצוין, שני מבוגרים הסתדרו פה היטב, שלושה מבוגרים כל עוד והם לא במידות מעל הממוצע גם יכולים להרגיש טוב, המושבים עצמם הם נוחים למדי, יש לנו משענת יד מרכזית עם צמד מחזיקי כוסות נשלפים, שמשות אחוריות מושחרות, תאורת קריאה, גג זכוכית פנורמיים שמכניס לנו הרבה אור ואווירה נעימה לתא הנוסעים, ואפילו יציאה של USB Type-C לטעינה של הטלפון הנייד. דבר אחד מרגיז, פתחי מיזוג אחוריים תקבלו החל מרמת הגימור השנייה, וזה קצת פחות מתאים ברכב בסדר גודל כזה של מחיר. נעבירים עכשיו בבורר מצבי הנהיגה למצב ספורט, ופותחים פול גז או פול חשמל. ה-EQA משווקת בארץ כגרסת מנוע אחת שהיא מציעה לנו פה שילוב מוצלח של ביצועים וצריכת חשמל נמוכה, מה שמבטיח לנו טווח נסיעה כמה שיותר גדול. לא תמצאו פה מנוע עתיר סוסים, ולא, שוב, לא תמצאו פה תאוצות היסטריות ל-100 קמ"ש. ההספק של המנוע כאן הוא 188 כוחות סוס. התאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש אורכת 8.9 שניות, ותאמינו לי שזה בהחלט מספיק. המכונית מרגישה מהירה מאוד וזריזה למדי, אפילו יותר ממה שמספרים הנתונים על הנייר. המהירות המרבית כאן הוגבלה ל-160 קמ"ש כדי שתגיעו לטווח כמה שיותר גדול. אז לטווח נסיעה של 414 קילומטר אתם כנראה לא תגיעו,
כפי שמבטיח היצרן, אבל בהחלט מי שינהג בצורה חסכונית יכול להגיע כאן ל-350 קילומטר פלוס, וזה בהחלט מכובד. מעבר לכך מדובר במכונית שקטה ביותר, נעימה מאוד לנהיגה, נוחה מאוד. אני בכלל חייב להגיד שאם מישהו עדיין לא יצא לו לנהוג במכונית 100% חשמלית, הוא חייב ללכת לעשות איזה נסיעת מבחן על איזה דגם חשמלי. אני בטוח שצפויה לו שם חוויית נהיגה מהנה. בכלל אומרים שמי שכבר עבר לנהוג על רכב חשמלי, יהיה לו קשה מאוד לחזור לרכב בנזין או דיזל, וזה נכון גם אפילו לדגמים של מרצדס. ברגע שתנהגו ב-EQA החשמלית, אם תעברו לגרסת הבנזין שלה, שזה ה-GLA, יכול להיות שפתאום הרכב יישמע לכם פתאום באופן מוזר, קצת רועש, קצת רועד, וזה בהחלט הגיוני. בקיצור, החשמל זה העתיד, וכאן אנחנו מקבלים אותו פה בצורה מושלמת. ה-EQA זה הדגם ה-100% חשמלי השני של מרצדס בישראל, ועד סוף השנה אנחנו אמורים לפגוש כאן כבר לא פחות מחמישה דגמים חשמליים של המותג. אז אם עד כה הייתם צריכים להיפרד מחצי מיליון שקל כדי להיות בעלים של מרצדס חשמלית בישראל, אז ה-EQA כבר הופך להיות במחיר קצת יותר נגיש, זאת אומרת החל מ-300,000 שקל לגרסת הכניסה, 340,000 שקל לגרסה האמצעית שנבחנת כאן, ועד 380,000 שקל לגרסת ה-AMG עם חבילת העיצוב הספורטיבית. בתמורה למחיר הנ"ל, תקבלו חוויית נהיגה חשמלית מלאה, רמת אבזור עשירה מהמקובל, וכמובן חיסכון ניכר בהוצאות. ביחס ל-GLA הרגילה שמוצעת לצידו עם מנוע בנזין, אנחנו בהחלט מאמינים שמי שיש לו את האופציה להתקין עמדת טעינה בבית והוא לא מבצע קילומטראז' יומי גבוה, ללא ספק הדגם הזה הוא דגם מוצלח יותר.